סבא של אימא, איזה סבא? שמצד אימא, שאתה על שמו. לקרואים צחי יצחק. היה אדם צדיק, נהדר, שמאוד מאוד אהבתי אותו. אני חושבת שאת הסיפור הזה, על ערש דווי, היינו על יד המיטה שלו, פתאום הוא קורא לי, והוא אהב אותי ואני אותו מאוד, והייתה לי טבעת נישואים, והוא ביקש את טבעת נישואים שאני אוריד ואתן לו. סיפרתי את הפריעה לה. כן, ואימא שלי לא נתנה לי להוריד את הטבעת ולתת לו. למה? אני לא יודעת. אני רק חושבת שהיא פחדה מזה. לא יודעת אם זה עין רעה או לא יודעת. זה כאילו היא ידעה שהוא הולך למות. מה את מרגישה? שלא נתת לו את זה? עצב. נורא מוסר כליות ועצב. שאת אומרת על ערש דווי, ממה הוא נפטר וזה ממש היה בסוף. מזקנה. זקנה? כן. איפה זה היה? איפה הוא גר? ברחוב אהרונסון. אהרונסון, תל אביב. 28. איך קראו לו צבי? יצחק? יצחק אייזיק. יצחק אייזיק. זה אותו דבר, את יודעת, יצחק ואייזיק. יצחק אייזיק, קריבושי. קריבושי.